כתוצאה מהכשרת השלגים שנמצאים בהר שמעלינו בא בדב, כך הוא נקרא, והתמונות הבאות שתראו הן מתוך הנחל עצמו. הוא נכנס כחצי קילומטר בפנים, בוא אחריי. Thank you.
ישראל כן עוסק לכאן, שנמצא בסמוך לעירה פתיה. אתם תראו את התמונות הבאות מתוך הקנון הזה. בואו נכנס. אני נמצא כרגע בקניון שמזכיר מאוד את הארנון בירדן, רק שכאן המים הם מאוד מאוד בוציים.
כזאת תהיה חלק מהטיול הבא שלי כאן אל טורקיה. מתאימים וזמנים.